שמי איילה צימבלר ואני מישראל. היום אני אשמח לספר לכם על חג החנוכה. יהודים בכל העולם חוגגים בתקופה הזו את חג החנוכה, שנקרא גם חג האורות. בחג הזה אנחנו מדליקים את המנורה. במנורה יש 8 קנים ושמש אחד, שאיתו אנחנו מדליקים כל יום או כל ערב נר אחד. אנחנו חוגגים את חג החנוכה כדי להודות להשם שעזר למכבים לנצח כנגד היוונים שבאו לארץ ישראל. עוד מיתוס, אותו אנחנו חוגגים בחנוכה, הוא מיתוס פח השמן. מיתוס המספר על כך שבתקופה שבה היוונים נלחמו במכבים, הצליחו הכהנים בבית המקדש להדליק את המנורה עם פח שמן אחד שהחזיק ל8 ימים שלמים, ועל כן 8 קנים. מנהגים נוספים שקשורים לחנוכה, האחד הוא סביבון, מנהג שכנראה הגיע במקור מיהודים במזרח אירופה. סביבון הוא בעצם כלי קטן שאותו אנחנו מסובבים, ועל כל צד רשומה אות אחרת, נון סמך פ ה. נס גדול היה פה. והדבר שילדים הכי נהנים ממנו בחנוכה הוא כמובן לאכול סופגניות וליהנות מהרבה מתנות במשך החג.